הכותל צריך להתחסן נגד פגעי הזמן ונגד זיהום האוויר, המערכת האקולוגית שעלולה לפגוע בו. ואנחנו היום הגענו משמרים ממנהל שימור ברשות העתיקות, בשיתוף הקרן למורשת הכותל ואנשי הנדסה. אנחנו עוברים אבן אבן, דואגים לכך שהכותל ימשיך לעמוד עוד 2,000 שנה לפחות. ברגע שהחומר הזה חודר אל תוך הסדק, מתבצע איחוי מושלם של הסדק. זה בדיוק אותו חומר שממנו מורכבת האבן, והכי חשוב, אנחנו מקבלים בדיוק את התוצאה שאנחנו ניחלנו לה, וכך למעשה אנחנו מבטיחים את חוסנו של הכותל המערבי לדורות הבאים, לשנים הבאות. יש לנו זכות ענקית לראות את הכותל מנקודת מבט שאנשים אחרים לא זוכים לה. אנחנו גם מגיעים לאבנים שלא נגע בהם יד אדם מאות שנים ואולי אלפי שנים. זו זכות ענקית לטפל בכותל, לשמור עליו, לדאוג שהוא ממשיך לעמוד לדורות הבאים, השריד מבית המקדש, שהוא הכותל המערבי.